mich alle kessen, Cherubim Halev, Halom Merabeke Erev, Et Kala Shepnima Koev. Halom Rudi Kvale Osher, Lanetzach Belibcha Poem, Begam im Amatzach Geruha, Beod Yom Roshafuha, Uloi Achalom Hitgash. Wow! Wow, wow, wow! ועכשיו לסיים את החלום המושלם. אני בא מני שלי. עמק, זה גופי. לא יכולתי להירדם הלילה וחשבתי שתרצה לדעת מזה. יודע, נראה לי שכל זה התחיל כשהייתי ילד. אבא שלי אומר שזה הזמן לישון, אבל אני פשוט שכבתי במיטה ועצרתי עיניים ונראה מידה שאני... אני רק רוצה לחלום! אני לא יכול לשיר עם כל הרעש הזה! חלום הוא משאלת קסם, שרוקם הלב. לנצח בלבך בוהם, וגם אם המצב גרוע, ועוד יום או שבוע, אולי החלום יתגשם. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.